דברי נחמיה בן חכליה, ויהי בחודש כסלו, שנת 20, ואני הייתי בשושן הבירה, ויבוא חנני אחד מאחי, הוא ואנשים מיהודה, ואשאלם על היהודים הפלטה אשר נשארו מן השבי ועל ירושלים, ויאמרו לי, הנשארים אשר נשארו מן השבי שם במדינה ברעה גדולה ובחרפה, וחומת ירושלים מפורצת ושעריה ניצתו באש. ויהי כשומעי את הדברים האלה, ישבתי ואבכה, ואתאבלה ימים, ואהי צם ומתפלל לפני אלוהי השמיים. ואומר, אנא, אדוני אלוהי השמיים, האל הגדול והנורא, שומר הברית וחסד לאוהביו ולשומרי מצוותיו. תהינה אוזנך קשבת ועיניך פתוחות לשמוע אל תפילת עבדך, אשר אנוכי מתפלל לפניך היום, יומם ולילה, על בני ישראל עבדך, ומתוודה על חטאות בני ישראל אשר חטאנו לך, ואני ובית אבי חטאנו. חבול חבלנו לך, ולא שמרנו את המצוות ואת החוקים ואת המשפטים אשר ציווית את משה עבדך. זכור נא את הדבר אשר ציווית את משה עבדך לאמור, אתם תמעלו, אני אפיץ אתכם בעמים. ושבתם אליי ושמרתם מצוותיי ועשיתם אותם, אם יהיה נידחכם בקצה השמיים, משם אקבצם והביא אותים אל המקום אשר בחרתי לשכן את שמי שם. והם עבדיך ועמך אשר פדית בכוחך הגדול ובידך החזקה. אנא אדוני, תהינה אוזנך קשבת אל תפילת עבדך ואל תפילת עבדיך החפצים ליראה את שמך, והצליחנה לעבדך היום, ותנהו לרחמים לפני האיש הזה, ואני הייתי משקה למלך.